הלו? כן, רק רגע. הלו? כן, שנייה. כמה פעמים קיבלתם חשבון טלפון ואמרתם, רגע, זה לא יכול להיות החשבון שלי? זה בדיוק מה שקרה לבנימין בצלאל, לקוח בזק. במקרה שלו, ההבחנה התבררה כנכונה. בצלאל פנה אל מוקד שירות הלקוחות, אך כל ניסיונותיו לקבל תשובה נדחו על הסף. הוא סירב לשלם את החשבון שבינתיים תפח וצבע ריביות עד שהחברה הישראלית לתקשורת איימה להקל את רכבו. גם בבזק עלו על הטעות והציעו לפצות אותו במשחקי מחשב. בבית המשפט לתביעות קטנות הוא זכה בדובדבן כשהשופט קבע כי החברה תפצה אותו ב-3,000 שקלים. אז אולי לפעמים שווה לצאת קצת מהבית.